אני זיו, מנהל תחום המודיעין במשטרה הירוקה, המשרד להגנת הסביבה. אחד הדברים שהמשרד והמדינה מתמודדים איתם זה נושא של זיהום חוצה גבולות. זה כאשר פסולות עוברות בעצם מתחום ישראל לתחום היוש, ולכן אנחנו ניפגש כאן היום עם תימור מיחידת דוד. אהלן זיו, הבעיה היא בעיה קשה. אנחנו אמונים ואחראים על בניית הכנסת פסולת מישראל ליהודה ושומרון. אנחנו עובדים גם תחת סיכון חיים עם כל מה שקורה גם במלחמה. מעבר לתנאי הפתיחה הקשים מבחינת אוכלוסייה ומבחינת שעות, אתם גם פרוסים על פני המון מעברים. תספר לנו קצת על יחידת דוד. היחידה מורכבת היום משני צוותים. אנחנו מונים כ-15 פקחים פעילים בשטח. יש לנו עוד במשרד. מה זה נקרא בעצם תפיסה? ברגע שמגיעה המסעית, אנחנו עוצרים אותה, בודקים מה התחולתה, אנחנו לוקחים את המסעית למגרשי ההחרמות שיש ברשותנו, אנחנו נותנים בסוף דוח תפיסה לנהג, ואחרי זה שחרור לאתר מוסדר בישראל. למיטב הבנתי, המוטיבציה של אנשים להתעסק עם פסולות ולהעביר אותם לאיוש, הוא כלכלי נטו. זה למעשה נהפך להיות פרנסה, ומי שמושפע בסופו של דבר זה התושבים. יש עבריינים שאתם פוגשים אותם כמה פעמים? יש לנו עבריינים חוזרים שאנחנו בטיפול אל מול התובעת שגייס דרך המדור להגנת הסביבה. יש לא מעט מקרים ששיתוף הפעולה של המשרד, של המשטרה הירוקה עם יחידת דוד, מתחיל כבר בשלב המודיעיני של מיפוי, בדיקת השטח, עבור דרך השלב המבצעי. תימור, רציתי לומר לך תודה, ואנחנו נמשיך יחד, יד ביד. תודה רבה.